שלום לך, שלומית שרביט. היי דלי, כמו שלומך? אני אהיה הרבה יותר טוב אחרי שאני אשתיק את הטלפון, הנה השתקתי. המצב השתפר פלאים. אני בסדר, שוב עם איזה שברי חרדה מהדז'ה וו של סיפור קורונה. יש עכשיו את המספר 1,000 שהוא יכול להחזיר אותנו לתו הירוק, ואני רואה בדמיוני אולמות נסגרים, אולי אני אנצל מנסיעה לאיסלנד. אתה אמור לטוס לאיסלנד, איזה כיף. אבל זה כיף, יעלי נורא שמחה לנסיעה לאיסלנד. אני הייתי עושה זה פה ביוון, כאילו הכי רחוק, לא באיסלנד הרחוקה, אבל בטוח אני אהנה נורא. זה צירוף של קצת חרדות טיסה ועוד כל מיני, כאילו, למה? למה? כל מה שאני רוצה זה... זה שמש, ים וחופש. כן. אבל שם זה חתיכת עבודה, רגש וקרחונים ושייט עם לוויתנים וכל מיני כאלה מדברים מוזרים, אבל... בסדר, נתגפר. אני מורר עצבים לחלק מהמאזינים עכשיו, כאילו על מה הוא מקטר החמור, אבל בסדר. זה אמיתי. לא, אני מבינה את החשש. אנחנו היינו אמורים לטוס להולנד, כבר היו לנו כרטיסים שדחינו איזה 5 פעמים מאז הקורונה. יש לנו סבתא בהולנד, אמא של הבן זוג שלי, אז אנחנו כל שנה נוסעים בחופש הגדול. ויש כרטיסים לאוגוסט, אבל דחיתי לאוגוסט שנה הבאה. הרגשתי שגדול עליי עכשיו להתנהל וטיסות ולהגיע איתם לשם ובידוד ובידוד פה אם צריך. לא יודעת, כאילו דפנו כבר להישאר פה בחום הבלתי נסבל באוגוסט שכבר שנים לא חווינו אותו, למרות ששנה שעברה גם היינו פה כמובן, מאשר להסתכן בהרפתקת טיסה עם הבנות לשם. אולי אני אבקה על זה בהמשך ואתחרט. עם ילדים או נכדים בכלל לא הייתי מהסס, לא הייתי עושה את זה. אבל לא, כי זה נשמע זה נורא הרפתקה. קשה. נשמע נורא קשה, כל המסכות במטוס. וואו, וואו, זה 8 שעות טיסה. טוב, גמרנו עם הכיתורים הנובורישים האלה, ואפשר להתחיל, אפשר לנוע. תראה, אני רוצה להתחיל לדבר דווקא על ספיר ברמן. אוקיי. למעטים שעוד לא נחשפו לסיפור, רק נזכיר, ספיר ברמן, עד לא מזמן, גבר, מצודד, שרירי. סגי. מה? סגי? סגי שמו, בדיוק. סגי, yeah. שופט כדורגל מכונן, עם שכל עתידו לפניו, עם חברה שהוא מאוד אוהב. אבל סגי, מגיל 10, על פי הרעיונות, הוא רוצה להיות אישה. כן. הוא רוצה להיות אישה. זה משהו, את יודעת, שאנחנו לא לגמרי מסוגלים, אני לא לגמרי מסוגל לקלוט את הצורך שלו בנעלי עקב, את הצורך שלו בלשים לק על ציפורניו, את הצורך הבלתי נשלט הזה כמעט להיות, הוא בטעות פה נועד כגבר, הוא רוצה להיות אישה. כן. הוא שם לעצמו מחסומים, העיסוק הזה בספורט, והשרירניות, והחברה שמסתובב בה, והחברה שאיתו, הוא עושה הכל כדי להימלט מזה, אבל כנראה שזה חזק ממנו, הוא יוצא למסע מדהים. רוצה להצטרף פה מרגע זה לתאר את המסע? אני יכולה לספר שיש לי חברה כזאת. וואלה. כן, אני הכרתי אותה בתור גבר הורס, ממש, חתיך הורס, 1.94 מטר, היה ידיד חבר קרוב שלי, וכל מה שהיינו מסתובבים ברחוב, הבנות היו לוטשות בו מבטים, קשה היה שלא, ומשהו לא היה שלם שם, והיא פשוט רצתה להזדהות עם מה שהיא מרגישה מבפנים, והיא הפכה להיא, ולהזמין עליה כאב במידה שלה קשה מאוד, אבל היא מצאה מאיפה, והיא פשוט שינתה את מינה, עם כל הקושי שבעניין, אחרי שהיא התחתנה כבר, ואחרי שיש לה ילדה, ויש לזה מחירים בטוח,
לא, לא פשוטים, אבל בסופו של דבר אני מאוד מרוצה מהתהליך הזה. לי לפעמים מתפלק, קשה לי כזה, אם היא, אני אומרת לה, לפעמים אתה, ואז מחוזרת לאט, כאילו קצת השינוי הזה לפעמים מהצד הוא קצת יותר קשה לנו, אבל בסופו של דבר זה אותו בן אדם, אותה דמות שאהבתי כגבר, אני אוהבת מאוד כאישה גם, זה לא משנה לי אם היא עכשיו הרבה יותר מטופחת ממני, ונראית מעולה גם כאישה ולא כגבר. זה שלה, אבל אצלה זה באמת היה חשוב לה. ולעבור מלהיות גבר פריבילגי, לבן, חתיכי ואטרקטיבי, להיות משהו שהוא חריג בחברה, ואישה מאוד גבוהה, שספק אם היא נולדה כאישה, שהיא הולכת ברחוב ומסתכלים, עדיין היא הייתה מוכנה לשאת במחירים האלה, ואני חושבת שזה מדהים שהיא עשתה את זה. ומה שספיר עשתה עוד להתייצב בתוך זירת הטוסטסטרון הזאת, ולהכריז שהיא עושה את זה, ולשפוט במגרש עם ביתר ירושלים ואוהדים שלה, מה שאני הייתי חוששת להגיע סתם כצופה מהצד, סתם. אז באמת, כל הכבוד לה, והיא פורצת דרך לעוד ילדים וילדות, בני 9, שנמצאים עכשיו בתוך גוף שמרגיש להם לא שייך להם, ויש להם על מי להסתכל ולהגיד, מישהו כבר עשה את זה, אני לא פריק שהוא, אני לא משהו מיוחד שאין איך להכיל אותו. הנה, הכילו, ואנשים הרימו שלטים גם בגנותה, אבל גם בעדה, ובסופו של דבר המהלך שלה, עם כל ההסתייגויות של אחרים, מתקבל בהכלה ובאהבה, וכך צריך, בכל הכבוד לה. חלק מהסיפור הוא הפריצה המקדימה, הטרנסים הם אחרונים בסיפור, אבל הפריצה של קבלת ההומוסקסואלים היא מדהימה. אתה שומע יותר ויותר, בהתחלה היו זורקים את הילדים לרחוב ומתכחשים להם, והם היו מצב נורא, עסקו בזנות, ממש נפלטו מהחברה החוצה, ולאט לאט אתה שומע יותר ויותר מאנשים ששיחה, השיח הבסיסי שעם ההורים, הראשוני, הוא שיח של חיבוק, והכלה, והבנה. ושואלים יד ההורים שאלות, מה עם ילדים, וכשזה מתברר להם שגם הנושא הזה הוא פתיר. כן. פתיר עם הרבה כסף, אבל פתיר. ואז דלתות ראשונות והיום אנשים יוצאים מהארון ונמצאים בתוך התקשורת במרכזים הכי גדולים, הם מדברים על זה בפתיחות. תשמעי, זה מהפכה. את כבר כמעט נולדת לתוכה. אני זוכר את המורה שלי לתיאטרון, אחד המורים שלי לתיאטרון, אני גרתי ברחוב נורדו בתל אביב, שהייתי סטודנט, הולך ברחוב נורדו בלילה, 12 בלילה לבד, ופוסע לתוך גן העצמאות, כי זה היה המקום היחיד שבו אפשר היה לערוך פגישות. אני זוכר את המתקפות חסרות הרחמים על הומואים ברחוב. אז אנחנו באמת רובנו, אומה מתקדמת ופתוחה ומוכנה לקבל אנשים כפי שהם, וזה פשוט מרגש. נכון. ואת כהורה, אני הרבה פעמים שאלתי, מה יקרה ביום שבו הבן שלי יבוא ויגיד לי, אבא, אני הומו, ו... זה לא קרה, זה עוד לא קרה, כן? אבל זה משהו שהוא תמיד ישב לי ואמרתי, זה לא פשוט, אבל זה הדבר היחיד שזה ראוי, זה לחיבוק. נכון. אצלנו כבר זה באמת, זה דור כל כך אחר. הבנות שלי רגילות לזה שיש בגן הורים שהם אמא ואבא, ויש ילדים שיש להם שני אבות, ויש ילדות או ילדים עם שתי אמאות, ויש רק עם אמא אחת. והכל בסדר, והכל הולך, וגם ברמת הלדבר על מה יקרה איתם בעתיד, אז אנחנו מדברים איתם על אפשרות שאולי הם רצו להתחתן עם מישהו או עם מישהי, כאילו זה לגמרי שם, כי זה לא צריך להיות אחרת, זאת אומרת, מה שיבחר ליבם, אם בכלל יבחר ליבם, הם החליטו גם שהם לא רוצות ילדים, גם בסדר, הכל בסדר, יש פה איזה משהו שהיה כל כך תקוע על איזה מערכת שמרנית של ככה צריכה להיות משפחה, ואישה חייבת להתחתן, ואישה חייבת להביא ילדים, אז לא,
תעשו מה שטוב לכם, ורק תהיו שמחות ומאושרות וטובות לכם ולאחרים, והכל יהיה בסדר. סיפרתי לך על הנכד שלי, אני לא יודע אם סיפרתי, אני כבר פוחד שאני מספר סיפורים. הנכד שלי, יש תוכנית בטלוויזיה, שהיא לא לגילו, הוא בן 7, אבל נקרא ילדים מפלצות או משהו כזה, משהו מפלצות, שהיא תוכנית מצחיקה נורא וסטירית נורא וחריפה נורא, וישבתי וראיתי... זה מפלצות, זה תוכנית בובות, שיש בובות כאילו מדמות את הילדים. זה תוכנית להורים, לא לילדים. מפלצות קטנות. אבל הילדים רואים, יש לי חדשות בשבילך, ילדים רואים את זה. אוקיי. כעובדה אני יושב איתו ורואה את זה, ואז אני מבין אחרי כמה דקות, אני לא מכיר את הסדרה, שיש שם אבא ואבא. כן. אני אומר לו, או, מה? יש פה אבא ואבא. הוא מסתכל עליי במבט חודר ואומר לי, מה לא בסדר בזה שהם הומוסקסואלים? ילד בן 7. בן 7. לא, הכל בסדר. מחנך אותי כמו שצריך. טוב, אנחנו גם מפרגנים לזוגות הטרוסקסואלים, הכל בסדר, הכל, הכל בסדר. גם למי שלא רוצה להתחתן בכלל, או להביא נכון, ילדים בכלל. נכון. או לא להתחתן ברבנות, שזה גם ממש בסדר. הכל בסדר. הכל בסדר. אבל רגע, אם כבר הכל בסדר... עוד מילה אחת על ספיר, כן. שמה שמדהים כבן אדם, היא אינטליגנטית בצורה בלתי רגילה. ונורא יפה, והיא אחת שהייתי שמח אם הייתה, לא יודע, מנחה תוכנית רעיונות, היא ישבה שם ודיברה באופן כל כך רעות, כל כך מרגש, ועוד משהו, איזה שליטה בכדור, איזה שליטה בכדור, וואו, וואו, וואו. טוב. כן, הכדור, הכדורגל הזה, היורו הזה מחרפן, כל הזמן יש משחק, כל רגע, רגע, רק בשבע וגם בעשר. עכשיו, חלק מהמשחקים לא משודרים, צריך למצוא לינקים. אני יושבת מול המחשב, מחפשת יורו 2021, ואני לא מוצאת כלום. יורו 2021, עולה לי רק 2020, ואני לא מבינה למה שמים לי לינקים לשנה שעברה, עד שלקח לי יומיים לקלוט שקוראים לזה יורו 2020. מה, לא מספיק מסובך להבין מה זה נבדל? אני צריכה עכשיו גם להבין שזה בכלל ששנה שעברה? השטויות האלה. אבל הבנתי שיש אחלה משחקים, ושהגדולות עפו, והקטנות נשארו, ו... באנגליה, סוף סוף, נגיד להחמיץ, לא להחמיץ שום הזדמנות להחמיץ, מולדת הכדורגל, הפעם, כמו ניצחה 4-0 את אוקראינה, יפה מאוד, שלשום, סליחה. יפה, עכשיו רגע, בואו, דיברנו על זה שהכל בסדר, הכל בסדר, היה זה משהו שכתבת לי לפני, על אנשים מאושרים, על האושר. בוא נדבר קצת על זה. אז יש טיפול, שהוא בא מתוך טיפול בדיכאון, שכדי להפוך אנשים, להעביר אותם מדיכאון לאושר, זה לנסות להזכיר להם את, את הרגעים היפים והנעימים והמאושרים בחיים שלהם. לנסות להזכיר להם זה קודם כל, תראי, אם אני אשאל אותך עכשיו, תני לי 10 רגעים מאושרים בחיים שלך, זה לא משימה כוח קלה, זה משימה שדורשת באמת... ניסיון להיזכר, אבל לא מסתפקים בטיפול הזה רק בזיכרון. אני חושב עכשיו, מה שעולה לי ישר זה הלידה של, של הבן שלי. כשאני נוכח בה וזה, וזה רגע של אושר עילאי, אז הם לא רק זה לה, הריחות שם והמראות שם, זאת אומרת להפעיל עוד חושים כדי להתחבר, לרגעי האושר הזה. זה, אני יודע, זה פיסת טבע באיזה טיול, שישבת שם ואמרת, או יופיו של העולם, והייתי נשאר פה לנצח, או שאני מוכרח לחרות את זה בליבי. אפשר לעזר בתמונות עם זה, אבל עוד פעם, להפעיל כמה שיותר חושים, ומסתבר שזה עובד, ורמת האושר שלנו יכולה באמת להתבסס פלאים, אם אנחנו זוכרים, מנסים לזכור כל הזמן את רגעי האושר, וזה יכול להוציא אותנו מדיכאון ולשנות את מצבנו. אני לא בטוח, תשמי, לא בטוח, אנחנו כל יום קוראים על מחקר חדש. ו... כן, זה איזשהו מחקר מדנמרק, ראש המחקר לאושר בקופנהגן. כן. עליי, יציג את המחקר הזה, שאנשים מאושרים הם אנשים עם זיכרונות טובים יותר.
כן. מעניין, אולי צריך לשים בכל בית אבות סוג של מדובב או מדובבת, או סתם מתנדב שישבו וינסו לשאול את השאלה הזאת של מה עשרת הרגעים המושרים ביותר בחייך, או בחייך, ולשמוע את כל הסיפורים האלה. בתקווה שהדבר שנקרא זיכרון עוד קיים שם. כן. את יודעת מה עוד הם עושים, וזה הם עושים למטפלים. כדי שהמטפלים, הרי באיזשהו מקום, אנשים עם אלצהיימר, אנשים עם דימנציה קשה, הם הופכים להיות מין שק של אור, עצמות והפרשות. וכדי להזכיר למטפלים, בבתי אבות הטובים, שמים תמונת נעורים שלהם, ותעודות הוקרה שהם קיבלו, ומשפחתיות, אז נזכיר גם להם בידי פעם, הם מציצים וזה מעורר אותם, אבל גם המטפלים צריכים לזכור שהם מטפלים באנשים ולא בגופות, כן. שוב, בכלל האושר הוא מושג חמקמק. אותי תמיד בצחיק שאמרו שחתונה זה היום המאושר בחיי. האמת שזה לא. כאילו, יש לי, אם אני מנסה עכשיו להיזכר בהמשך לשאלתך על עשרת רגעים, אז יש רגעים, אבל דווקא הרגעים של האושר הם רגעים טריוויאליים כאלה. של לא יודעת מה, לשכב ביחד במיטה עם בן זוגי ושתי בנותיי, שנייה לפני שנרדמים וכולנו יחד, ואני יודעת שכולם בריאים ושלמים ושמחים, ובא לי, אני יכולה למות במרכאות ברגע הזה, ברגועה ושלווה. זה הרבה יותר מאושר מאירוע של הפקת חתונה באחד הימים החמים בשנה, בחוץ, עם כל האורחים, והסמלה, והלך, פחות יום מאושר בחיי. מהזוגיות מאושרת, אבל החתונה לא בהכרח דווקא עשי. בשלוש חתונות אחרונות שהייתי, הקלה גמרה בשירותים בהכאות, כי יש איזה מנהג להשקות את הקלה, וזהו, אז היא נפלה, וכל הסיפור של ליל הכלולות נגמר בניסיון לספור את הצ'קים ונפילה על המיטה בעילפון מוחלט, אז כן, בעייתי העניין הזה של שמחת החתונה הגדולה, כן, זה פשוט לא שמחפשים את האושר. אולי שם. בתמונות, בזיכרונות, בצילומי השקיעה. כן. טוב, בוא נדבר על דניאלה דקל לונדון. קודם כל, אוקיי. בוא נחמיא לאישה הזאת, כי היא משגעת, היא פשוט משגעת. היא גם מאיירת נפלאה, והיא גם עם חוש הומור פשוט נדיר. ונורא קל להזדהות עם מה שהיא כותבת. ועם מה שהיא מאיירת, גם נורא נחמד שהיא לוקחת פורמט כזה של קומיקס, שאנחנו מכירים יותר ממשהו אמריקאי וגיבורי על וטינטין וכאלה דברים, ולהכניס לשם גם הזדהות עם דמות שהיא לא גיבורה, אימא עם כל הבריחת שתן והדברים האינטימיים והאמיתיים שיש לכולם, וגם באמת להכניס דברים שהם ישנו לנו תודעה, כמו מה שהיא עשתה השבוע. רוצה לספר קצת על הטור השבועי שהיא... אני צריך, אני לא... בימים? מה שהיא עשתה שם היא בעצם דיברה על זה שאנחנו נמצאים בהכחדה, לדעתי זה הכחדה השישית, אם מדברים על תולדות הכדור שלנו, והיא דיברה על זה שאנחנו פשוט מתעלמים מזה. היא יצאה, יצאה קצפה בעיקר על החבר'ה האלה שעושים את תוכניות האוכל, כן. היא אמרה, מה אתם עושים? מה אתם, ברגע שאתם עושים, אלה שתוכניות האוכל, כל גיבורי האינסטגרם, מה אתם חושבים שאתם עושים כשאתם מצלמים סטייקים מדממים ברשת או בטלוויזיה? אתם גורמים נזקים נוראים, נוראים. אני מדברת על כמה אמצעים נדרשים כדי לגדל קילו בשר לעומת קילו חלבון מהצומח. היא הולכת רק ענייני סביבה, לא מדברת על ענייני בריאות. חמלה. וחמלה, וחמלה. אז היא מספרת למשל ככה, 82%, סתם כדוגמה, הכל תוך כדי איורים והנגשה נורא כיף. לטקסט הנוראי הזה, 82 הציפורים והעופות על פני כדור הארץ הם תרנגולות בתעשיית המזון. כל המגוון העצום הנותר מעל 10,000 מינים הם 18%. תרנגולת בר, ופה אנחנו יכולים להבין את זה, חיה בממוצע 12 שנה, בתעשיית הבשר היא חיה 42 יום. יום. 42 יום שמגיעה אליהם גם באמצעים הכי לא טבעיים בעולם. לגמרי. זאת אומרת, לגודל הזה, אפרוח בין 42 יום הוא עדיין צהוב קטן וחמוד.
אחרי 42 יום בתעשיית הבשר, זה כבר תרנגולת מפותמת שעושים אותה לשניצל בקרוב. כאילו זה... הפערים הם בלתי... בתעשיית הביצים לא פחות אכזרית. תרנגולת בר מטילה 12 ביצים בשנה. תרנגולת בסוללה כזאת, בכלובים הנוראים האלה, אמורה, דורשים מנה להטיל 300 ביצים בשנה. עושים את זה עם תזונה מיוחדת, עושים את זה עם, עם אור שדולק, מניפולציות של אור, אצלם היום הוא לא נגמר לעולם. עושים את זה עם, יש תהליך שנקרא הנשרה, שברגע שהם מטילים פחות, אז מריבים אותם כדי שאיברי המין שלהם יתחדשו, ואז הם יוכלו שוב להיכנס לעוד מעגל של הטלה עד למותם, וגם אחרי מותם, אפילו הבשר שלהם כבר לא נחשב, כי הוא כבר, כבר לא פרגית, היא כבר תחילי על ה... כן. זה פרקטיקות עינויים מטורפות. היא אומרת שמה, למשל, שעד שנת 2050 לא יהיו דגים בים התיכון. או, תראי, זה נושא, יש עכשיו סרט שנעשה על, על האסון שבה, בהכחדת הדגים, ואומרים שזה הנזק הזה של פליטת פחמן דו-חמצני בגלל היעדר דגים, הוא גדול פי כמה מכל מה שאנחנו מכירים, והאכזריות שבזה, וצד הלוויתנים, החברים הכי טובים שלנו, והדולפינים וכן הלאה, והרבה אנשים הפסיקו לאכול דגים בעקבות הדבר הזה. אבל אנחנו יודעים, ופה זה דבר פעילי, בחופי ישראל למשל, אם תפסיקי לשלוש שנים לדוג, תפסיקי לדוג לשלוש שנים, יהיו דגים בחופי ישראל, יגיעו דגים. שלוש שנים על תדוגים. במקום זה אנחנו עושים מעיתים הפסקה עונתית, והדייג הולך עם מחמורות ענק שגורפות את כל קרקעית הים התיכון או האוקיינוס, וגורפות הכל, הכל, דגים קטנים, גדולים, רקיחות, עצות, הכל נגרף, הכל נהרס. אנחנו נבלות לא קטנות בני אדם. אנחנו, כן. בגלל זה כנראה שמגיע לנו להיכחד אם לא נתעורר שעה אחת קודם. כן, מה שדניאלה אומרת, היא לא מציגה שום נתון שלא שמענו או ראינו קודם. אבל הדבר שהיא מדברת עליו זה באמת תעשיית הבושה סביב הדבר הזה. כאילו, יש הרבה אנשים שרואים פורנו. המון אנשים רואים פורנו, לא סתם האתרים האלה מסגשגים ויש המון כאלה. אבל אף אחד, או לא אף אחד, אבל לא הרבה יבואו ויכתבו באינסטגרם, הרגע סיימתי לראות פורנו וצילום מסך. עושים את זה, אבל עושים את זה בצנעה, בשקט, לסיפוק הצרכים שלהם. היא מציגה איזושהי הקבלה בין שני הדברים, אומרת, אוקיי, אתם רוצים לאכול בשר? אתם לא רוצים להפוך לטבעונים עכשיו? בסדר, יכול להיות תהליך, אתם לא חייבים, אני לא... אבל תפסיקו להשתין מהמקפצה, אל תצלמו את כל הזוועות האלה ותפארו אותם, כאילו זה הדבר הנכון לעשות. יש כל כך הרבה מאכלים אחרים שהם לא מהחי והם לא מתעללים, ובלי קשר לחמלה, בעניין של כדור הארץ, החוצפה הזאת של להציג את הזלזול בכדור, ואת ההתעללות בחיות, ואת כל הדבר הזה כמשהו נשגב, וסטייק נוטף, גם שוב, נגיד המאכלים הצרפתיים, שהרבה מהם מוצגים בתוכניות האלה שאני לא רואה, כל מיני אפשרויות החלאה של חיה מסוג אחד, עם קרם של חיה מסוג אחרת, וביצים של חיה שלישית מעורבבים ביחד, לא יודעת איזה מוחות יצרו את המעדנים הנפלאים האלה. אבל תסתכלו על זה איך שזה. יש בזה אולי טעם טוב, אבל יש גם חוסר טעם בלהציג את זה בצורה כזאת גרנדיוזית ומפארת באינסטגרם ובטלוויזיה. זאת נקודה למחשבה של דניאלה. עכשיו משהו טוב. יאללה. מאוד קר, אבל משהו טוב. מסתבר שההתאוששות הכלכלית של מדינת ישראל היא מהמובילות בעולם, במקום שישי בעולם אנחנו נמצאים, ולכן מה שמגיע, כשמגיע כבוד, מגיע כבוד, אנחנו נמצאים שם. כמובן שאם אני מכיר טוב את שלומית שרביט, היא תכף תדבר על העובדה שבתוך הצמיחה הכלכלית, הפערים הלכו והתרחבו, וכל פעם שיש הצלחה מסחררת של חברת... סייבר או חברה או איזושהי הנפקה מוצלחת, אנחנו יודעים שהצטרפו עוד איקס מיליונרים ובצידם
הפערים ילכו ויגדלו, אבל זה היה יותר גרוע אם הפערים היו, וגם היינו נורא, נורא מסכנים כלכלית, כי אולי במדיניות עם חמלה נוכל לסייע ולנסות לצמצם את, את הפער. כן, יש לנו דקה וחצי, אז לא בא לי להיות הדאונרית שתדבר על האנשים ומה שהם חוו, וכמה אחוזים מהאנשים שיצאו לעבודה מהחלט בגלל הקורונה לא יחזרו, וכמה השלכות והשפעות היו לדבר הזה לאנשים, כי אני לא דאונרית, אז אני לא אעשה את זה. אנחנו נשמור את זה, אולי לא תגיד, לא תגיד שכל אלה בני 45. ואני רק יכולה להגיד שהמדינות האחרות שמחדות... קורות חיים ואף אחד לא מתייחס אליהם. לא נגיד את זה. לא נגיד את זה פה, לא נגיד את זה פה. לא נגיד את זה כרגע. אבל כן יכולה להגיד שהמדינות שמופיעות ברשימה הזאת זה פקיסטן ומצרים, זאת אומרת, יש וניגריה, מדינות שלפנינו, שחזרו לכלכלה שלהם במהירות, הן לאו דווקא מדינות שהיינו חושבות. אז אני לא יודעת מה המדד שגורם לדברים להיראות ככה או אחרת, אבל בכל מקרה אני שמחה על זה שיש איזושהי שגרה, ואני מאוד מקווה שהגל הזה לא ירים את ראשו ויהיה אחור וסוגר כקודמיו, אלא נעבור אותו הרבה יותר בעדינות ואיכשהו נצלח אותו בשקט, אולי גם עם כמה דגים. וזהו, אנחנו ממש תכף צריכים לסיים. אז נסיים, רק תשמעי, אנחנו תוכנית שמביאה אור, ואנחנו יש לנו הרבה אור, הרבה שמש, ומסתבר שההליכה כל החיים עם משקפי שמש בעייתית, בעייתית. וכי למה? מפני שהמעברים מאור, את יוצאת עכשיו מהחדר אל השם, אל החוץ, ויש לך פשוט אימון כושר, אימון כושר של צמצום האישון, הרחבת האישון, הסתגלות של הרשתית, יש הרבה דברים שקורים, יש בכלל איזה טיפולים סאודו רפואיים של הסתכלות על השמש, אשכרה הסתכלות על השמש, אבל בואו לא נגזים, בואו מדי פעם נסיר את המשקפיים, לא נתבונן בשמש, אבל נהיה באור, הכל בסדר, לא מוכרחים להיות כל הזמן עם משקפיים, חוץ מזה, אפשר לראות את האיש ואת האמת. מה נותר לנו עוד אם המסכות חזרו? רק העיניים. נכון. שלומית שרביט, תודה רבה, רבה לך. תודה לך ותודה לאורנה יקיר, העורכת שלנו. ושיהיה שבוע קצת פחות חם מקודמו, ורגוע. אמן. אמן. ביי, המשך שבוע טוב.